אמר, טוב, נמאס לי, בוא נלך לישון. לא, אני שואל ברצינות, מה אתה עושה? אתה אומר, רגע, מה אני עושה? מה קורה פה, נכון? זה אתה לא מאושר, אה? הוא יכול להחליט שהוא רוצה להיות מאושר כל הזמן, זה? אם הוא כל הכל? כן, אבל הוא לא יכול. למה לא? כי הוא לא יכול, כי כל הגדרה זה חיסרון. אתה יודע מה יקרה לך כשתהיה כל יכול? תגיד, איך אני יכול קצת לא להיות כל יכול? אם מה זה להיות כל יכול? אני רוצה קצת להיות בגוף גשמי עם מחלות, עם בעיות. מי אמר? תבדוק. תבדוק. תבדוק, תהיה אלוהים גם. לא, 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 לא. אתה לא צריך, תדמיין, רגע, תעצום את העיניים, תדמיין את היחשת האלוהים. אמר שאתה יכול הכל, דמיין, אני שולט בהכל, עושה הכל, אוקיי. מה עכשיו? טוב, עכשיו ליהנות משלך. מה ליהנות? אין לך ריגוש, אין לך אתגר, אין לך מטרה, אין לך תכלית, אין לך משמעות. כשאתה כל יכול, כשאתה כל יכול, אין לך שום מטרה. מי אמר? תבדוק, אם אתה כל יכול, איך יכול להיות לך מטרה? מה זה מטרה? אתה יודע, צריך מטרות, כל יכול. איך מטרות? זה קורה באותו רגע שאתה רוצה. מה איזה מטרה? אז זה כבר לא מטרה, זה כבר לא אין לך מטרה. אתה כל מה שאתה רוצה קורה כרגע, אין מטרה. ולכן עכשיו אותו אלוהים שזה אתה שהוא כל יכול החליט שיהיה אותך פה שישאל אותי שאלה אחרת. אני מסביר לך, כי אותו אלוהים שהוא כל יכול הוא רצה גם להיות לא כל יכול, לכן הוא ברא אותך שאתה לא כל יכול. אמרנו שאתה דוגמה למצב שהוא גורם מעצמו לא להיות כל יכול. זה נכון, ברוך הוא. זה יפה. אז אפשר, אתה יכול להיות כל יכול, ועדיין אתם רוצים, מה הבעיה? כעיקרון, כל דבר שאתה, אתה לא שאר הדברים. אז מה? אתה לא בחוויית שלמות. וכמה שאתה יכול להיות שאר הדברים בשביל להיות מאושר? וכמה שאתה יכול להיות שאר הדברים בשביל להיות מאושר? אתה. תבדוק, תבדוק. אם לא, אז למה אתה לא מאושר בשלמות? כי אין לי כל מה שאני רוצה. כי אין לך את כל הדברים. אין לו כל יכול. אבל גם כל יכול זה אין לו את הכל. כי אין לו חוסר יכולת, הוא לא יכול, לדוגמה, אחד שהוא כל יכול, הוא לא יכול לחוות שמשהו חזק ממנו. הוא לא יכול לחוות פחד. אם משהו צריך לחוות את זה כדי להיות מאושר? כן, לא את הכל. אני אעשה דמיין, נראה את זה. זה מה שאתה יכול הכל. זה כמו שנגיד את המסכול, מה שאתה מסיק, בסוף לא, כאילו זה, עסקת משהו, זה כמו משעמם. שזה אומר ליצור אותך, ליצור את הצמצום. לא, אתה אומר את זה, אבל זה לא נכון. אלוהים לא, כן. רק על ידי זה, רק על ידי זה. אישוף כל את הגולה ולהישאר מרוצה. שנייה. כן, את, אתה. לא, סתם, אני אגיד, אני אגיד, אני כל יכול. אבל כל יכול זו, אתה יודע מה זה כל יכול? במוחלטות. זאת אומרת שכל דבר שאתה רוצה, תוך כדי שאתה רוצה הוא קורה. נכון? עכשיו מה הלאה? אם כל יכול, לא יכול, שאני חושב יכולת. איך? כל דבר שאתה רוצה... כל דבר שאתה רוצה... אתה צריך לשאול איך עם כל יכול. מה? לא צריך לשאול איך עם כל יכול. זה מה שאני טוען, שכל יכול זה לא באמת כל יכול. למה? כל יכול, מה שנקרא כל יכול, הוא בעצם לא יכול להיות לא יכול. הוא כל יכול, הוא לא לא כל יכול, הוא מוגבל. כשאתה אומר הוא כל יכול, פירושו אתה אומר הוא נכה. הוא לא יכול לא להיות כל יכול. אתה כל יכול? לא. אלוהים הוא כל יכול? נגיד שכן. זאת אומרת שהוא לא יכול להיות אתה. זה שתי ישויות, חוויית המציאות שלו שונה מחוויית המציאות שלך, ולכן הפתרון היחיד זה אם תצליח לחוות את שתיהם בו זמנית. ואיך תצליח לחוות את שתיהם בו זמנית? אם תבין ששניהם אחד. אם אתה חווה חוסר יכולת, שזה נקרא רע, מה זה רע? זאת אומרת, אני רוצה ואני לא יכול. אני רוצה עכשיו לשנות המציאות ואני לא יכול, זה נקרא רע, אוקיי? אתה חווה חוסר יכולת. אם תוך כדי כשאתה חווה חוסר יכולת אתה גם מבין שמצד האמת אתה גם כל יכול, אלוהים עצמו, ואתה מחליט את כל מה שקורה פה, וגם בו זמנית אתה לא כל יכול, יש לך את שתי החוויות בו זמנית. יש לך את שתי החוויות. אולי אתה גם עצוב גם מאושר תוך כדי... אה? אולי אתה גם עצוב גם מאושר, כי אתה גם לא... עצוב ומאושר זה שני הפכים בהגדרה שלך עכשיו? כן. אז, אם, אז, זה, אז זה השלמות, שאתה גם עצוב וגם מאושר. אם תהיה רק מאושר, יש נגיד הרבה אנשים שכאילו מגיעים להערה במרכאות. אוקיי, עכשיו מה שקורה זה שמורים, הייתה לי הערה ועכשיו אני אנסה להגיע אליה. אבל זה לא נכון, בן אדם שהוא יגיע להערה, אם הוא יהיה רק על ההערה, הוא גם ירגיש סבל. בן אדם כאילו שנגיד, נגיד אנשים שחוו מוות קליני, שהוא כאילו יצא מהגוף, אמר כמה טוב היה לי, כן? אם הוא היה שם שבוע, הוא היה אומר, איזה רע לי, אני רוצה לחזור לפה. עובדה שחזרו לפה.
מי שפה חזר משם, מי ששם, מי שפה הולך לשם. כאילו, בלופ כזה, כן? הרעיון הוא שלא משנה איזה חוויה ניתן לך, אתה תתרגל אליה, אתה תרצה משהו אחר. זה לא משנה איזה חוויה. אתה תחווה שחרור, אתה תגיד, נמאס לי מהשחרור הזה, אני רוצה קצת אקשן. אתה תחווה אקשן, אני רוצה שחרור. לא משנה. הפתרון היחיד זה שתי החוויות בו זמנית. והדרך זה הבנה. אם תבין שאתה גם אחד עם הכל, שאתה גם אלוהים, אתה גם מחליט הכל, אתה גם בוחר הכל, אתה גם בוחר את הרצון של עצמך, אתה גם בוחר את הרצון של אלוהים, אתה הראשון שבוחר את הרצון של אלוהים. אז אתה תחווה חופש, ובו זמנית אתה גם חווה את הגוף, את הרצונות האלה. השניים בו זמנית. לאחר כל מי שלא בוחר כאן בפרעים, לא מושב? כן. מאוד פשוט, כן. כל מי שלא עושה את הדבר הזה, הוא לא מושב. לא עושה. כל מי שלא חווה את זה, לא חווה אושר. אושר פירושו שאתה לא מחפש אושר. האם אתה מכיר מישהו אחד שלא מחפש להיות יותר מאושר? עכשיו תבדוק על עצמך, גם אתה לא צריך באמת לבדוק. שב עם עצמך, דמיין את כל התרחישים, נגיד שאני אלוהים, האם אני ממשיך לחפש אושר? כן, אז אתה לא מאושר. זה לא משנה, גם אם אתה תהיה אלוהים, אתה יכול לעשות הכל זה, אבל אתה עדיין נשאר ממך, אתה עדיין תרגיש ריקנות. הולך יותר צעדים. אה? איזה הוא חכם? כי אנחנו מסתפקים בלהיות כל חולים. אתה לא מסתפק. תקשיב, אני חוסך לך משאבים. אמרנו בהתחלת השיחה שיש דברים שגוזלים משאבים. החשיבה שלך גוזלת משאבים. מה זאת אומרת? אתה קם בבוקר, אתה אומר, הלוואי שאני אוכל להגדיל את היכולות שלי. למה בן אדם עובד? כדי שיהיה לו יותר כסף, שיהיו לו יותר יכולות. אז אני מגלה לך מראש שזה לא יעזור לך. אני פשוט אומר לך, תחסוך מעצמך את העבודה הקשה, היא לא תיתן לך כלום. אני בזמן הולך עושה לך, אני אומר לך, תקשיב, אתה עכשיו הולך לשם, תדע לך שכשתלך לשם צריך בסוף להגיע לכאן. עכשיו אנחנו נגיד, עזוב, אני קודם כל צריך לשם, לך לשם. אני אומר לך, תקשיב, אתה עכשיו תוכן מים. אחרי שאני אומר לך, תקשיב, אתה עכשיו תוכן מים, בעוד 3 שנים של תחילת מים תגלה שאתה תוכן מים. זאת אומרת, למה? אבל תחכה. אני עדיין נהנה מלתחון מים. זה, תהנה. אני מגלה לך שאתה תוכן מים, ובסוף אתה בכל מקרה תצטרך להגיע לצד השני בכלל. עכשיו, זה הכל. עכשיו, יש לך שתי דרכים. דרך אחת זה ללכת בדרך הקשה. להגיד, טוב, אני עכשיו אתחן מים 3 שנים עד שאני אגלה את זה. דרך שאני אגיד, רגע, בוא נחשוב בהיגיון. משהו עושה הגיוני או לא? מה, אני חייב לקפוץ לאש כדי לגלות שהיא שורפת? אני לא יכול כאילו להבין שהיא שורפת, אני חייב להכין סטעד לאש. כאילו, בלב על משהו הגיוני, כי אתה יכול לקצר את התהליך. אני פשוט, זה כמו, אתן לך דוגמה. אתה נגיד בן כמה? 32. עכשיו, נגיד שעכשיו יכולתי לארגן לך מפגש עם עצמך בגיל 70. היה מעניין אותך לפגוש אותו? ברור. אם עכשיו, הרי אתה היום מתחרט על דברים שעשית בגיל 10. זאת אומרת, אם רק היה לי אז את השכל של היום, מה הייתי עושה, נכון? זאת אומרת, שאם רק היה לך היום את השכל של גיל 70, מה היית עושה, נכון? אז אני מגלה לך מה אתה חושב בגיל 70. אני מגלה לך שאם תחיה 1,000 שנה, מה אתה מגלה בעוד 1,000 שנה? אני אומר לך, תקשיב, כשתהיה בגיל 70, תגלה את זה ואת זה. זאת אומרת, רגע, אבל אני עוד לא בגיל 70. אבל אני כבר מגלה לך, אני עכשיו בעצם האני המתקדם שלך. כאילו, קח את עצמך, תלך בדרך שלך, קדימה, תרוץ, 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 עוד מה תפגוש אותי. אני כאילו מדבר איתך מהפרספקטיבה של מי שאתה תהיה אחרי שתשיג את מה שאתה רוצה. קח את כל מה שאתה רוצה, תרשום, אחרי שתשיג את זה, יהיה לך עוד רשימה, אחרי שתשיג את זה, אחרי שתשיג את כל הרשימות, בסוף תבין את מה שאני מסביר לך עכשיו. אפשר לשאול מגילה לך? מגילה, מאוד פשוט. אני רצתי מאוד מהר. אומר לך את האמת, אני פשוט רצתי מאוד מהר. היה לי גם מישהו שכיוון אותי קצת, כן? במקרה רבי נחמן קצת כיוון אותי, או כל התיאוריות הרוחניות כיוונו אותי. פשוט רצתי מהר. מהר מאוד הבנתי שהחיצוני לא מעניין, הבנתי שהפנימי מעניין, ואז ניסיתי להבין את עצמי, ואז גיליתי שאני תמיד יהיה לא מאושר, ואז גיליתי ממה זה נובע וכו' וכו'. כאילו זה היה מהר מאוד להבין את ה... מה זה מהר מאוד? זה הרבה שנים. אבל הכוונה, אם אתה הולך בחשיבה מסודרת, אתה טיק-טק מגלה את המהות של הבלגן. אתה טיק-טק מגלה שאתה קם ונעשה לו מאושר, אבל אני אף פעם לא יהיה מאושר, כי אני מצומצם, כי כל דבר זה מצומצם. ואז אתה טיק-טק מבין שאין לך פתרון, ואז אתה מתייאש, ואז אתה פוגש אותי, שאני מחשש פתרון, אני מסביר להשיג אותו. הבנו? שיהיה לכולם, ערב טוב.